בת שמואל, ביתם של קרמלה ויחיאל. מגיל צעיר היא אהבה לשיר ולשחק. בצבא היא שירתה בלהקת פיקוד מרכז, ומאז השתתפה בלא מעט סרטים, סדרות, הצגות תיאטרון. היא זכתה 5 פעמים בפרס מסך הזהב כשחקנית הטובה ביותר. לאחרונה היא הזכירה לכולם שהיא גם זמרת אילאית. היא נסיעה למרסלו, יהודי מארגנטינה, ויש להם 3 ילדים. ערב טוב, גלית גיאת, מה נשמע? טוב, עדן, שמי טוב. שלומך טוב? כן. יואו, איך... את יודעת, קודם כל, טוב, אי אפשר רגע לא להגיד מילה. קודם כל, שכל הזמן החמיאו לי, חשבו שזאת אני. נכון. וזה כל כך הצחיק אותי, אני כל כך לא יודעת לשיר. אבל חשבו גם שאת חסידה בהתחלה. ואז החסידה, זהו, זה היה הכי הרבה. נכון. שנתפסו עליי בחסידה, אבל עכשיו חשבו שאני איילה ואני יכולה לשיר ככה, ואמרתי. עודד אמר, זה רק אם לא מכירים אותך. תודה. תודה, חבר. תודה. ממש תודה. לנו, לך תדעי, אולי תפתיע אותנו בעונה השנייה. לך תדעי. יביאו עליי עוד איזה דמות. לך תדעי. אז באמת, שנים את כאילו בעיקר במשחק, ופתאום החלטת, אמרת, זהו, אני הולכת על הריאליטי, או שפשוט השירה דגדגה? לעשות את התוכנית הזו, מבחינתי זאת הייתה החלטה שברורה לחלוטין. קודם כל, נותנים לי הזדמנות לרקוד ולשיר. שנית, תחרות. אני אוהבת תחרויות. כן? כן, כשאני יודעת שאני טובה במה שאני עושה. זאת אומרת, ידעתי שאני אחזיק זמן בתוכנית הזאת, ואני לא יעוף בין הראשונות. ושלישית זה פשוט, את יודעת, קורונה טיים, צריך להשיג את עצמך, אתה חייב... זה בא לי בול, בקיצור, זה בא לי בול, כמו מתנה חמודה ונחמדה כזאת, ושלא נדבר על הילדים. את יודעת מה זה היה התגובה של הילדים שהם גילו, הרי הם לא ידעו דבר. מה, הצלחת לשמור את זה מהם? איזו שאלה. יואו. זה קשה נורא, זה מאוד מאוד קשה. את כאילו, אני גייסתי את כל הרצינות שלי עבר ונתוני המשחק. הם שאלו אותך? אז זאת אומרת, הם זיהו על התוכנית הראשונה. בתוכנית הראשונה ישבנו כולנו, אמרנו, בוא נראה מה זה הפורמט הזה. ילדים אומרים, בוא נראה מה זה התוכנית הזאת. נכון. ובשיר הראשון ששרתי זה היה $1,000,000 של, נכון. של נועה קיר. ודוד, הבן שלי השני, זה היה לו ברור. הוא מסתכל עליו, אמר לי, אמא, זאת את. ברור, זאת את. טוב, זה לא מעניין, ביי. והלך. פשוט ככה. וואו. אחר כך אני כמובן הכחשתי, אז הם נכנסו עם ספקות כבר פנימה וזה, אבל זה היה להם, הם ידעו. הם ידעו. קטע. כן, כן, אבל בכל זאת החשיפה, זה היה רגע מדליק. והחשיפה, מה? זה היה רגע מדליק. אני לא הייתי שם, אבל מרסלו צילם. וזה היה סופר נייס לראות אותם מחכים, שמרסלו מחזיק טלפון. בחיים מרסלו לא מחזיק טלפון לצלם. אז הם הבינו כבר חשדו. ברור, אבא, מה אתה עושה עם טלפון ביד, מין איזה, את יודעת. וזה עדיין היה צרכת שמחה נהדרת. אבל היה חשוב לך, התגעגעת פשוט אולי לשיר? אני מתגעגעת למקצוע שלי, אני לא יודעת מה זה להתגעגע לשיר, אני לא יודעת מה זה להתגעגע לשחק, אני גם לא יודעת מה זה להתגעגע להיות על במה ולמקבל מחיאות כפיים. אני יודעת שזה המקצוע שלי, שזה המהות שלי. זאת אומרת, אז אם התוצאה היא מחיאות כפיים, על העני. ואם התוצאה זה להצטלם מול מצלמה או להיות על במה, על העני. אבל זה המקצוע שלי וזה מקצוע. והתקופה הזו קצת תשתשה את העניין הזה. וזאת הסיבה שאני פה. זה ולהביא את ילדיי. את יודעת, כאילו... כן. אז זה המקצוע שלי, אני זקוקה למקצוע שלי. אבל זה המקצוע שלך להיות עם מסכה, בעצם לא ידעו שזאת את. אוי, אבל זה היה שחרור נהדר. כן? כן, זה היה משחק, את יודעת, זה סופר טרש. בואי, זה קוריאני. את יודעת, אבל כשראיתי את זה פעם ראשונה, אמרתי, מה? זה שטויות האלה. אבל אחר כך כשהסתכלתי על זה שוב, אמרתי, זה סופר מגניב, מה אכפת לי? כן. העיקר שתהיה לי דמות יפה. נכון, ומאוד... הייתה. מאוד, הייתה מהממת, יעל. הצטערת כאילו שהיית צריכה להיפרד ממנה? תשמעי, היא הייתה כבדה ברמה, כן? ברמה מאוד קשה, אבל יש לי אותה על המסך, אני יכולה לראות אותה אם אני רוצה. אני ממש מתגעגעת. בדיוק. כן. בואי. באיזה גיל את הבנת שיש לך את החיידק הזה שנקרא חיידק הבמה? אני לא יודעת. לא יודעת. את הבנות, אתה מקבל אותן אחר כך, אבל... כבר מגיל 3, את יודעת, דודים שלי היו שמים אותי על השולחן, ויאללה גלית השירי, בג'יבריש, בתימנית, וכל מיני, סבתא שלי זכרונה לברכה, איישה, דינה. תמיד הייתה אומרת שנשארתי לפני שדיברתי, האוטו שלנו גדול וירוק, זה היה הלהיט לפני כל משפט ארוך שאמרתי. זה קטע. אז את יודעת, זה משהו, לא יודעת, מכתוב, יחד עם האישיות שלי, יחד עם המבנה, אז זה לקח... זה לקח אותי. אני יכולתי לעשות הרבה דברים אחרים, ולהתעסק בהרבה דברים אחרים, אני בטוחה. זאת אומרת,
יש לי יכולות לעשות עוד דברים. ברור, ברור. כולנו. אנחנו רק צריכים לרצות ולהאמין. אבל רצית את זה בעיקר. אבל רציתי את זה לחלוטין. לחלוטין. וגבעת שמואל גדלת שם? מה את זוכרת מהילדות בגבעת שמואל? מה, אני זוכרת פרדסים. וואי, זה היה אחרת מהיום. אני זוכרת פרדסים. אני זוכרת פרדסים. אני זוכרת ריח של פריחה. אני זוכרת טורמוסים. אני זוכרת קרם זיתים. אני זוכרת שכנים שמכירים אחד את השני ברחובות אספלט כאלה. אני זוכרת גבעת שמואל של כמה רחובות. ושהיו שם על ג'ירים והונגרים. והיום זה עולם אחר. היום זה בטונדה. סליחה. אני, יש לי קושי עם בטון. כשאני רואה מגדלים ניצבים להם למעלה. מגדלים מטורפים. מטורפים. ובשבילי היה כש... חתכו את הפרדסים, ואני אומרת חתכו, כי זה היה מעשה קשה. קשה לי לראות, זה עשה לי נורא עצוב. אבל אני עדיין שם, כי אמא שלי שם, ודודה שלי, ובן הדודים שלי, ואנחנו חמולה שם. אז זה עדיין כיף. וגם אנחנו גרים בשכונה ישנה. אז יותר רגוע, ברור. מכירה שם עוד כמה משפחות מפעם, את יודעת. מרגיש לך בבית. כן, למרות שאני לא אחת שיוצאת החוצה. אבל לפחות את יודעת שתצאי את הקירי. אם אני צריכה למכיר למכולת, המכולת מכיר אותי, הוא היה איתי בכיתה הזאת, יש כמה כאלה, הטמבור, את יודעת. ולא היית חשק לך אף פעם כאילו דווקא לצאת מהמקום הזה שכולם מכירים אותי וכולם זה, וזאת הביצה של ילדותי? תשמעי, זה נורא נורא נוח, נורא כיף, נורא נעים, קודם כל אימא שם. כן. שבשבילי זאת מתנה. ואתה יודעת, הייתי שנים תל אביבית. הסתובבתי בתל אביב, חייתי בתוך תל אביב. את יודעת, בפנטהאוז נייס, הכל נייס. אבל שם אני מרגישה הכי בנוח לצאת עם הג'יבוטים ועם הזה. ג'יבוטים, זה רק אלעתים אומרים את זה. נכון. אני לא אלעתית, יש לי חברה אלעתית. ברור, זה רק של אלעתית. אני מאלעת. את מאלעת, נכון. ג'יבוטים. אז יש לי שם חברה גם כן ממשפחה מאוד אלעתית. יפה, זה רק אלעתים. זה רק אלעתים, כן. איזה קטעים. ולמדת בתלמה ילין. נכון. מגמת תיאטרון. כן. אני מכירה הרבה שלמדו בתלמה ילין. זה מדהים אותי ששק הזיכרונות שלהם הוא מאוד קשה. כאילו משום מה, כולם אומרים שזה מהמם, אבל קשה מאוד. תראי, אני לא לוקחת את החוויה הזאת רוורס, לא הייתי משנה דבר. החוויה שעברתי, החוויה מאוד עמוקה, מאוד מעצבת. אבל אני חושבת שלא משנה מה, בגיל ההתבגרות, כל מה שמעניין אותך זה החברה. נכון. ההורמונים הם אלה שמשתוללים. הלימודים הם צריכים להיות מאוד מעניינים אותך כדי שתיכנס בהם באמת, או אליהם יש לך איזה חזון שאתה הולך להיות פרופסור X או whatever. או להמציא... אבל אני ידעתי שאני רוצה לשחק, ואני ידעתי שאני רוצה שזה המקצוע שלי, אבל בלימודי משחק לעומת לימודי מוזיקה, לימודי אמנות פלסטית, יש משהו שהוא הרבה יותר חרקירי, שהוא הרבה יותר אמוציונלי, לוקח אותך למקומות שאתה אפילו לא ידעת שהם קיימים אצלך, ואתה בן אדם צעיר, את בחורה צעירה שרק מבינה, ואני באה מגבעת שמואל, שפה אחרת, דיבור אחר, הסתכלות אחרת על העולם, למעוז, אתה יודע, את האליטה התל אביבית שלומדת בגבעתיים, עם עוד כל מיני כאלה מבחוץ, זה לא היה פשוט, זה לא פשוט, לאף אחד זה לא פשוט. מעטי מעט, החוויה הזו היא ממש ורודה. לצורך העניין, אם אחד מילדייך היה רוצה, היית שולחת אותו לתלמה ילין? כן. כן. וואו. כן. כי יש משהו שאתה לומד, משהו שאלף, אתה רוצה אותו מאוד, ובמסגרת כזו... אבל לא היית מעדיפה שזה משהו שדווקא בתור בגרות כאילו ללמוד את זה? נכון, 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 הכל נכון, אבל זה פתח את עולמי. זה הביא לי הסתכלות, עוד הסתכלות, הבנה שיש דברים אחרים, שיש הסתכלויות אחרות על העולם, ולאו דווקא מה שאת מכירה מבית. אבל בואי, כשסיימת לימודים, לא רצית להמשיך עם המקצוע. נכון, נכון. נו, ברוב שריץ' דגדגש, אבל הנה, המקצוע זה אני. את מבינה, לכן, זה אין. אם אתה שם, אתה שם. אם תלמד בתלמה ילין, אם לא תלמד בתלמה ילין. אבל כן, תלמה ילין נותן המון. אז אתם לא צריך ללכת ללמוד בספר למשחק אחר כך. כן. לסלבסקי אתה יודע, ותיאטרון השחור אתה יודע, ואת ההיסטוריה אתה יודע, וגם חווית המונולוגים, תרגיל מעלית ותרגיל... ובגלל לא מתכוונת. מעלית. בדיוק. אז יש בה... אני יצאתי מאוד כבר קשירה. אחרי שבאמת הגעתי בזכות אמי ללהקה צבאית, ובזכות איקה זוהר.
שמה, איך זה קרה באמת? אמא שלי שכנעה אותי ללכת לאודישנים השניים, כי עשיתי אודישן אחד, שהוציאו אותי לבחינה, לא חשוב, נו, סיפור ארוך, לא רציתי ללכת לאודישן השני. אוקיי. אז אמא שלי אמרה לי, אין דבר כזה. הלכתי. היא ממש הכריחה אותי לצאת מהמיטה, את הולכת עכשיו, מה תעשי בעצמה? מה תעשי? תהיי פקידה! תהיי פקידה, תהיי בזה, מה זה, תלכי, תנסי, מה אכפת לך? לא הלך, לא הלך. וזה הלך, כי היא כזוהר חיפש את הגברת. וזהו, סידרתי לו שם הפינה שלה, קצת קומית, קצת זה, קצת תימניה עם טלטלי, קצת זה, פסיפס כזה. וזהו, ואז בתום הלהקה הצבאית כבר די, התחלתי. זה היה ברור. סגות ילדים, הכרתי את בעלי. כן, שם איתנו, אנחנו כבר חוזרות. תודה שחזרתם אלינו, איתי נמצאת גלית גיאת. את זוכרת את התפקיד הראשון שקיבלת? מה? איכן? טלוויזיה, מצלמה... בטלוויזיה? בטלוויזיה. יצאת מלהקה? ואז התחלתי, עשיתי הצגות ילדים, ואז הגעתי לסוכנת הראשונה שהייתה לי פרי כפרי, זכרונה לברכה, איזו אישה זאת הייתה. והיא סידרה לי להגיע לאודישן לסרט של מלחם גולן, סרט אמריקאי, הפקה אמריקאית שעושה. כבר הוא ליהק את התפקיד הזה, והיא שכנעה אותו לפגוש אותי. ובאמת הגעתי, והוא פגש אותי, והחליף. ולקחת את התפקיד? את יודעת למי? לא, אין לי מושג. איזה מזל, זה לא יפה, זה אדמת נפש, ברור. מצפון לשנים. ברור. ולכי תדעי מי זאת הייתה, את יודעת. anyway. אז זה היה הראשון, בדיוק. ואז עניין של זמן, את יודעת, ואז עשיתי חנות קטנה ומטריפה, את זוכרת את הדבר הזה? וואי, לא. עם עידן אלתרמן ותומר שרון, את ההפקה מטורפת. או, איזה כיף. איזה כיף לעשות הפקות שהן כאילו... וואו. כן. וואו. ושגם העשייה היא כיפית, גם התהליך הוא כיף, וגם התוצאה כיפית. זה לא קורה הרבה. זה לא קורה הרבה. זה לא קורה הרבה, אבל תודה לאל, אני אומרת תודה. כן. על כל הדברים שעשיתי. כי כולם, בדרך זו אחרת, הם סוכר. נכון. ואז שמש. ולנצח, אבל לנצח, כאילו, התפקיד... עכשיו שבאתי, עוזרת הפקה, אוי, אתי! כן, כזה, שזה נורא מלבב. כן, זה... קודם כל זה יפה שהיא זוכרת אותי, שדיין אני נראית דומה למה שהייתי. אגזמת. סתם, סתם, אני צוחקת. אגזמת. אני צוחקת. בול. אבל, וזה שזה חי ונושם וקיים ובועט עדיין, זה מדהים. זה משמח אותך. מאוד. לא מפריע לך. פעם זה הפריע לי. זאת אומרת, הייתה תקופה שאמרתי, טוב, די, תניחו לי מזה, וכי... יש עוד דברים שאני יכולה לעשות. איזה קטע, איך עוברים את המעגל הזה, אני זוכרת שגם נהיה לתקופה הזאת עם MTV, שכבר לא יכולתי לדבר על זה יותר, ואז היום אני כאילו, אה, זה חמוד, זה עוד משהו, וזה עשיתי, וכן, למה לא. איזה תפקיד היית יכולה להגיד שהוא כאילו היה באמת התפקיד המשמעותי עבורך? אני חושבת שמוסתן הספרדי. כן, טוב, כמה הצגות עשיתם? 2000? מלנת לפי. כאילו, זה היה אינסופי. מלנת לפי. אינסופי, אם לא הקורונה עוד היית שם. לא, לא, כבר לפני זה ירד, כי הם עכשיו מחליפים את הקאסט. הם ממשיכים את ההצגה, כי ההצגה חשובה, אני חושבת שזה חשוב. בואי, בכל זאת, ויקטוריה בתולה. יש שלב שזה כבר די. כן. למרות שהייתי בהיריון חודש תשיעי, עוד רקדתי עם ויקטוריה בתולה, שיחקתי, כן, שיהיה לך ברור. די, נו. שבאת לך. איך זה קרה? הצלחתי, הגדילו לי את הסמלה, קצת השל, הסתרתי, את יודעת, קצת תנועת גוף, קצת על זה, וזה עבד, ממש. אבל כן, אני חושבת שכן צריך, אני חושבת שהבוסתן הספרדי צריך לרוץ תמיד במדינת ישראל, כדי שעוד דור ועוד דור יראה, יגדל, וידע מה היה פה ואיך, ומי אנחנו. ואיפה החיבור שלך היה לתפקיד? לא יודעת, אחותי, אני ספרדיה, אני שחורה, אני מזרחית. כאילו, זה מאוד נורא קל לי להתחבר לשם. מעבר לזה שכל הנעימות והמזמורים והשירים הכרתי בילדות. כן? ברור. שחרחורת, אדון הסליחות, או משלו, הדיו קרידה, את יודעת, זה נכסים נכסים. שאני שמחה שהילדים שלי מכירים את זה. זאת אומרת, שחיים את זה והם שרים לי בלדינו בבית. כן? כן. מדהים. כן, למרות שאת יודעת. יש לכם בשכונה בית כנסת לדינו או משהו? לא. יש בשכונה, בגבעת שמואל, יש
איזה בית כנסת שתחליט שאת רוצה, יש. ברור. לפעמים מרוב בתי כנסיות אני אומרת לעצמי, לאן הלך? לאן הגיע? כן, יש הרבה בתי כנסיות, זה נכון. את מגדירה את עצמך כאדם עם ביקורת עצמית גבוהה? כן, ולא. כן ולא. כי כן, אני יודעת להבחן, לראות את עצמי, עושה משהו ולהגיד, אלו וואן, איפה זה טוב לי, איפה זה לא טוב לי, מה מרגיש לי נכון, מה לא מרגיש לי נכון, שיט, למה לא עשיתי את זה, למה לא חשבתי שווה. מצד אחד, מצד שני, אני גם לא אוהבת לראות את עצמי, אני משתדלת לשים את זה בצד, להגיד, עשיתי, זה היה. כן. נכון? כן. אני לא יכולה לשנות את זה. אז יגידו אלה שיגידו, אז ככל שתראי את עצמך, או ככל שתלמדי יותר, נכון, אבל לי מספיק ללמוד מפעם אחת קטנטנה להציץ. כן? כן. וואו. כן, אחרת אני, את יודעת. שאמרתי לו, דעת שאני, שאת מגיעה, ושאלתי מי הם רואים, ואמרתי לו שאת מגיעה היום, הוא אומר לי, את יודעת, כל כך נהניתי לעבוד איתה, היא כזאת מקצוענית, היא הייתה משגעת אותנו, אבל היא תמיד צדקה. זה נכון, זה יש לך משהו מאוד, מאוד מקצועי. מעניין אם זה מגיע מעולם התיאטרון. אני חושבת שכן, אני חושבת שכן. אני אספר לך עוד סיפור, למה זה בדמי, דווקא בלהקה הצבאית. איקה זוהר לא נתן לנו לעלות על הבמה לאורך כל החזרות. חודשיים וחצי עשינו חזרות בבית הצנחן, כשיש במה ויש את האולם, שזה בלי, זה מין אולם של פעם, כזה בלי כיסאות. אז היינו עושים את החזרות, ולא נתן לנו לעלות על הבמה, כי במה זה קודש הקודשים. וואו. הרגע הזה שאתה עולה לבמה, הוא קודש הקודשים, בעבור שחקן, בעבור אומן. ואם אתה לא מעריך את הדבר הזה, אז מה אתה שווה? מדהים. מבינה? זה בית ספר, כן, זה בית ספר מאוד חזק. זה לימוד כזה קטן שהוא, את יודעת, וכשהגעתי לבים, אז זה היה אכילו הרעדה. זה היה, הייתי, אמרתי, אומייגוד, אני עומדת ברובינה. מי חשב שאני אעמוד ברובינה? לא חשב? לא. באמת לא חשב? לא חלם? לא. חלמתי להיות אופר חזה. כן, ברור, כולנו. יודעת, כזה. כן. היופי, הכל צחור, הכל נקי, הכל טהור, כזה, זה מה שחלמתי. אתמול עברתי ליד הבית שלה בשכונה סתיק, וסבתא שלי גרה ברחוב שלה, אני זוכרת אותה בילדותי, ועברתי בבית שהיא גדלה בו, ויש כזה עכשיו שלט שם, הייתי עם אחותי ואומרת לה, כמה זה לא ראית את הבית של אופרה. וכן, נכון, זה היה כזה... נכון, כולנו רצינו להיות אופרה. לא, היו כאלה שרצו להיות ירדנה. עוד ירדנה, נכון, אבל זה היינו אח, עדיין זה היינו אח. נכון, נכון. אז אם אני מסתכלת על התיאטרון, קולנוע, הסדרות, יש אזור שאת מרגישה בו שלשם את יותר שייכת? אני לא אוהבת להגדיר ולשים את עצמי במקומות, כי אני שייכת לכל עולם האומנות הביצועית. אבל יש משהו בבמה שהוא בלתי נשכח. הוא בלתי נשכח. למרות שיש גם מול מצלמה רגעים שהם או תחושות, אבל יש משהו שאתה בא ועושה עוד פעם אותו דבר, ועוד פעם אותו דבר, ועוד פעם אותו דבר. זהו, אז דווקא בסדר, אני לא מבינה. אתה מגלה עוד משהו ועוד משהו. אבל זה לא מייבש את השכל כבר? לא. כאילו, את הולכת לעשות סתם? זה מייבש התפילה של הבוקר. סתם אני לוקחת את זה למקום ש... כן, לא, משהו אחר. רגע, אבל יש לך כוונה. את באה מתוך כוונה, אז היום שלך את מתחילה וזו כוונה ראשונה, יש כוונה אחת, מחר את קבע עם כוונה שנייה, אותו סיפור, זאת אומרת, אם אני לוקחת את זה לדבר שאנחנו עושים כרוטינה. כן, אבל יש פעמים שהתפילה היא בלה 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 בלה. ברור, אותו דבר, אז יש פעמים שאת עולה לבמה, ואת אומרת, יאללה, שזה ייגמר, שנייה, אני צריכה ללכת, יש לי, אין לי כוח, אני... לא שם. לא שם. כן. את יודעת. זה דינמי. זה דינמי, וזה מה שאני אוהבת. והקורונה מה? שלום, שתלך, שתלך לנו מהחיים מאלף עזאזל, מצד אחד, מצד שני... מה המתנות שלה? נחתי. הרגעתי. כן, הרגעת? יש, בטח. את נראה לי יש, אתה לפיל פל, אתה אלן, אלן, יאללה. אין, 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 אין קיר בבית שלא צבענו, אין זה שלא תיקנו, אין, הבית הוחלף, כאילו קרה דברים, קוראים דברים, נתנה לנו אפשרות. להיכנס פנימה, גם עם הילדים, אתה יודעת, הזמן הזה של להיות ביחד, למרות שתמיד אנחנו ביחד, כי אנחנו אנשי מקצוע חופשי כזה, שהזמנים שלנו הם עם הילדים. פרי סטייל הזמנים. ממש, את מכירה את זה. בטח. זה נורא כיף. מתנה מאוד גדולה. מתנה מאוד גדולה. נכון. אז... בגלל זה אולי היה לנו יותר קל להיכנס הביתה עם הילדים. בדיוק, בדיוק. כי אנשים שרגילים לחיות את חייהם בחוץ, ואז להגיע בסוף היום הביתה, ולהפוך את זה לפתאום לדבר הזה, זה לא פשוט, ולצערנו הרב יש סיפורים מאוד לא נעימים. כן. אבל לנו זה עשה, טוב. מההתחלה היית במהוד הזה? לא, לא, לא. חודש ראשון? מה?
דיכאון אמיתי, של כאילו הרגשתי כאילו אני עוברת משהו הורמונלי, שזה לא טוב לי. אבל לא הרגשת שכאילו זה סוף העולם, אבל משהו טוב יקרה? לא! זהו, שלא ראיתי את הטוב וזה יקרה. ראיתי רק את סוף העולם, ואין טוב, לא ראיתי את הטוב, ראיתי רק שחור. ראיתי איך אנחנו מסתדרים עם הפרנסה. הרי הדבר הזה של האומנות, המקצוע, התרבות, היא הדבר הראשון שהולך, היא הדבר הראשון שאת האחרון שתחזור, ובכלל איך נחזור? האם יבינו מה זה אומנות? האם זה עדיין ישאיר בנו את הדבר הזה, את הצורך בנו, כשחקנים, כאומנים, כמבצעים, ככותבים, כממציאים? דווקא זה ברור לי שכן, השאלה היא באמת איך הקהל, האם הוא יוכל להרשות לעצמו כבר, את מבינה, להגיע להופעות, להגיע את מבינה, כי ברגע שיש לך חוסר עולם כלכלי, הדבר הראשון שאתה אומר, אוקיי, מה מיותר? נכון. והאומנות בארץ נתפסת כדבר יפה, מיותר, כדבר שהוא אקסטרה, אקסטרה של החיים. נכון. ואני אומרת, לא, האומנות היא נשמת אפנו, באיזושהי צורה. זאת אומרת, מי אנחנו, איזה מורשת ישראלית יש לולי העשירים, לולי הזיכרון, לולי בוסטן ספרדי. נכון. With all the respect. נכון. אנחנו יהודים שחיים במדינה מאוד לא פשוטה, ואנחנו כל כך רבי צבעים ומעללים, ואנחנו חייבים לתת לזה ביטוי. אחרת הביטוי הזה, הוא בא אחד מול השני, וחייבים תראי, תיאטרון, אני מסתבכת, אבל תיאטרון זה ראי. תיאטרון זה מקום לביקורת. את תיאטרון... יודעת, זה נכון, אבל תיאטרון בשנים האחרונות... הפך להיות למקום לבידור. יפה. כי הוא היה צריך להתפרנס, אני לא שופטת. לא, לא, אבל לא. זה כבר לא, המקום, זה כבר לא כיכר העיר, שבא ולהגיד את הכאבים של החברה. אז זה בדיוק מה שמפריע לי. שהמדינה כמדינה... משרד התרבות, כמשרד תרבות, לא מבין שיש מקום גם לזה, ויש מקום גם לזה. אני חושבת שפשוט מאוד נוח שאתה לא מקבל ביקורת. זה מאוד נוח. וזה כאב מאוד גדול עבורי, שהמקום הזה של תיאטרון חזק, אמיתי, בועט, שאומר אמירה אחרת. אני עושה הצגה לאום כלתום. כבר 6 שנים. וזאת הצגה שלטעמי, אולי לטעמם של אחרים לא, אבל לטעמי, הייתה אמורה להיות בתיאטרון הלאומי של מדינת ישראל, שאומרת, הלו, היא גם אותה יהודים מעריצים. זאת אומרת, יש לנו גם קשר איתה, אם זה טוב או לא טוב או כן טוב. זה קודם כל קשר של תרבות. זה קודם כל קשר של אישה. אנחנו באים לספר סיפור של אישה, שהיה לה מערכת יחסים מאוד קשה עם ישראל. אף אחד לא מתווכח. אבל עדיין, יש פה עדת מעריצים. סבא וסבתא שלי, זכרונם לברכה. סבא שלי, גדלנו על המוזיקה שלה. כאילו, למה לא? למה לא? ואם נהפוך את עצמנו רק לבידור שמגיע מבחוץ. איפה האמנות? אז איפה האמנות? כן, שאלה. בגיל 46 החלטת להוציא אלבום סולו? כן. מה חיכית כל כך הרבה? אומץ, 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 מאמי. נורא נוח לי להיות... לשחק, להיות חלק מי, לקחת חלק זה, אני... לא נראה לי סובלת מאומץ, מחוסר באומץ. נכון, אבל את יודעת, כשאתה רוצה לעשות משהו מאוד מאוד אישי, אז אתה כן, אני סובלת ממקום של אומץ. בשנים האחרונות, אני חייבת להגיד, בשנתיים, 3 שנים האחרונות, משהו מתבגר בי, הדבר הזה. יש לי פחות חשש. את יודעת, אני אוהבת קונסנזוס, אני מודה בזה. אני מודה. גם כל הדברים שפינקו אותי בעבר שלי, זה תמיד היה קונסנזוס, ואני... מאוד נעים לי שם. כן. זה נורא מפחיד לאבד את הדבר הזה. בטח, בטח. את התחלת קצת הפוך, את התחלת מ... נכון. מ-rebellion. נכון. וזהו, ואז אני חושבת שאת יודעת, זה זמן שלו, כל דבר יש לו את הזמן שלו. ברור. והשירים שלי מקסימים ומהממים, אבל הם אחרים. את יודעת, כאילו, אפשר לראות אותם קצת ביוטיוב, בפייסבוק שלי, וזה משהו אחר. וזה ברור לי למה זה נשאר שם, את יודעת, לא כקונצנזוס. כן, כן, כן. אז מה הדבר שהכי מפחיד אותך? את רוצה לדבר על זה באמת? כן, ברור באמת. אין סוף דברים שמפחידים אותי. כן? בטח. מה, במקצוע? לא, באופן כללי. מלא. מלא, מלא, מלא. מאז שילדים שלי נולדו, אני חרדתית. מאז שאבי נפטר, עוד יותר חרדתית. אני עובדת על זה. את לא חושבת שאת בן אדם חרדתי? אני חושבת שיש בי בפנים
אישה היסטרית וחרדתית. אישה היסטרית וחרדתית, שאני כל הזמן מנסה לשים אותה, לקבל אותה, להבין אותה, אבל לא לתת לה הרבה משמעות, ולהמשיך לחיות איתה. אולי היא גם משרתת הרבה צדדים טובים, אם את עולה על הבמה, ואת צריכה להביא את המקום הזה, אז היא שם. אולי, אולי, היא תומכת בי בפנים. כן, אני לא יודעת, אבל כן, איזו שאלה. תראי, אנחנו חיים בימים לא פשוטים שכאלה. ממש. את יודעת, יש את האנשים שבאמת, שחברות וחברים שאני מכירה, שהם רואים את האור. הם רואים רק את האור. רק את האור? רק את האור, ואני אומרת, Oh my God, this is it, וואו. אלוואי. יש גם וגם. כן, אני חושבת שזה העולם. העולם הזה הוא מורבב. הוא גם וגם, הוא אפור, ושם זה הכי טוב. נכון. כי שם יש הכי רבה צבעים. נכון. איך נהניתי? גם אני, מאוד, אני שמחה שבאתי. ממש, ממש. אז לפני שאני מסיימת, שאלה אחרונה. כן. 30 שנה על במות. כן. אין רגע שאת אומרת לעצמך, די, נמאס לי. לא. לא. והחלום שלי, נו? הוא להמשיך להיות על הבמות, עד שקדוש ברוך הוא יחליט שזה תהיה נשימתי האחרונה. וואו. כן. מאחלת לך שתגשים את זה. לא מעוניינת בפנסיה, את יודעת. לא, מה נעשה בפנסיה? אני רואה את גילה אלמגור, אני רואה את, כן. את ליה קנינג, נכון. אני רואה את הנשים הנהדרות האלה, כמה, זה, כמה חיים זה מביא להם. כמה מעט יש. כמה מעט יש. בהצלחה. ובאמת בהצלחה, תחזיקי חזק ותעשי את זה, זה אפשרי. משתדלת. כן, כן. תודה. ותודה, תודה שבאת. נהניתי מאוד. תודה רבה גם לכם שצפיתם בנו, שיהיה לכם לילה טוב.